קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכירות, שהמחיר יהיה כבד מנשוא. כרגע המחיר לא כבד מנשוא. התקפה רבת היקף ברשות הפלסטינית. מדברת על פחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישב פה בצחוק ופשוט הם לא פוחדים לסתובב. זה מה שמביא אותם ואז רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה דבר שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אבל לא יכניעו לו. אז אם אנחנו עושים איזה משהו, אז הם... יש שווה, אז נניח שהם אומרים משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד. לא פחדתי להתאבד שם. לא פחדתי להתאבד עם קליטון. לא פחדתי להתאבד עם עולם. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי, מה פה? אוקיי, בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך נצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת לקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. יישובי בית שאן, עמק בית שאן. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב, נכנס לו אליי ולמפת, באותה לשון, שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מה הם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם כמובן. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא חושב. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ולמפת, חתמתי על הסכם. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן אתרים. אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%.